שלום לכם, ערב טוב, זאת אני, שרה בק, אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נמשיך לעסוק בענייני תוכנית המאה, התוכנית שנראה שתחילתה החלת ריבונות והמשכה, אולי הקמת מדינה פלסטינית על רוב שטחי יהודה ושומרון. אנחנו נדבר על הדברים האלה, מה דעתכם, אנחנו נדבר על כך עם שני האורחים היקרים שכבר נמצאים כאן באולפן, איש התקשורת המכובד יעקב אחי מאיר, שלום לך. ערב טוב. ודן דייקר, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. נדבר על החשיפה המדהימה של איילה חסון לפי היועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה, מנדלבליט, ניסה לשנות את עילת סגירת התיק כנגדו מחוסר ראיות לחוסר אשמה. וחוות דעת קריטית בעניין הזה לא הובאה לעליון. אם לא ראיתם על זה שום דבר בכלי התקשורת, אני אעשה את עצמי מופתעת, בסדר? אז אנחנו נדבר על זה כאן עם עורך הדין פיני פישלר בעניין הזה. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים, ואנחנו פותחים בעניינים המדיניים. שוב שלום, איש התקשורת יעקב אחי מאיר, חתן פרס ישראל לתקשורת. אני שמחה שהצטרפת אליי. ושוב שלום לדן דייקר, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, וראש פרויקט נגד לוחמה מדינית. שלום לך. אוקיי, נתחיל קודם כל בעניין הריבונות, תוכנית המאה, סיפוח, תלוי את מי אתה שואל, יש כאלה שיקראו לזה אפרטהייד, כן, איפה שנמצא האדם על הסקאלה, גיבשת כבר עמדה? העמדה שלי לא חשובה כל כך, משום שאני לא חושב שאני משפיע על, על ראש הממשלה. לא, אני צריכה להסביר לך משהו, אתה חדש באולפן שלי, ראש הממשלה צופה בנו ערב ערב, ורק אחר כך הוא קובע את המדיניות שלו, אז רק שתדע את האחריות שיש על כתפיך. אז אני אתייחס את זה ביתר רצינות. כן. מה שמאוד מפריע בנושא הזה, שני דברים. קודם כל, אני חושב שאנחנו לא מעריכים מספיק את חילוקי הדעות שישנם בקרב ראשי המועצות המקומיות ביהודה ושומרון. הרוב מתנגד בגלל ההזכור של אפשרות הקמת מדינה פלסטינית, המיעוט, זה מיעוט רציני, תומך בכך, בראשות עודד רביבי, ראש מועצת אפרת. וכאשר בקרבם ישנם חילוקי דעות, אז מה יגידו האזרחים בישראל? גם הם, אני מניח שהם נבוכים כלפי הרעיון הזה עם להכיל ריבונות או לא להכיל ריבונות, לפחות בגבול ישראל-ירדן, על הירדן. אני אגיד לך למה בעיה אחת, כן. אבל בבקשה. אני אגיד לך למה לדעתי זאת לא בעיה של ראשי היישובים ביהודה ושומרון. מפני שהשאלה מה יהיו התנאי החיים שלהם ואיך מתנהלו משפטית, היא יכולה להיות מעניינת חלק מאזרחי ישראל וחלק לא, וכמה זמן ייקח להם לנסוע מכאן לכאן, ועד כמה יהיה מסוכן. אולי אפילו זה לא מעניין את כולם. הסוגיה הגדולה ש... דיברת עליה. זה מספר הפעמים המובהק שמוזכרת המילה מדינה פלסטינית בתוך התוכנית הזאת. כלומר שהדברים קשורים אחד בשני, וזה דבר שצריך להטריד כל אזרח, כן, במדינת ישראל. אכן, כמו שאמרתי, כמו שנאמר בתוכנית, בעתיד אנחנו לא יודעים מתי תקום, אולי תקום מדינה פלסטינית, אבל זה בעתיד הרחוק, זה דבר די מעורפל, זה תלוי בתנאים שיבשילו למען הקמתה של מדינה פלסטינית. אבל העיקר זה איפה עומדת ישראל בעניין הזה. Mm-hmm. ואני מבין שבקרב קהיליית הביטחון בישראל ישנה התנגדות, למשל להחלת הריבונות בשלב ראשון על הירדן, או קביעת הירדן כגבול ביטחוני, או אפילו גבול ריבוני בין ישראל לבין השטחים הפלסטינים. אבל אני חושב שאני מצדד בעמדת המיעוט, משום שכל עוד הנשיא טראמפ נמצא בבית הלבן, אני חושב שזו הזדמנות שלא כדאי להחמיץ אותה. והזמן הולך וקרב, בשלושה בנובמבר הבחירות בארצות הברית, המועמד שמוביל כרגע, אני לא אומר שהוא ינצח או לא ינצח, ג'ו ביידן, הוא מן המפלגה הדמוקרטית, הוא כבר הודיע שהוא נגד הסיפוח, בוודאי נגד החלת הריבונות של ישראל, לפחות
בין ישראל לבין ירדן. יש כאלה שמזהירים מפני מפולת שעשויה להיות ביחסים שלנו עם ירדן וכולי וכולי. אבל אם ימתינו עוד והנשיא ביידן יהיה באמת נשיא ארצות הברית, אני חושב שיהיה קשה, יותר קשה לישראל להתמודד עם הסוגיה הזאת. אוקיי, אז אנחנו... לכן אני, כן. את אומרת שראש הממשלה צופה בתוכנית, כן, אז כן, אני ודאי. ממליץ לראש הממשלה, בכל הכבוד, להחליט מהר ככל האפשר. אוקיי, אז אתה אומר יש פה חלון הזדמנויות אמריקני, ואתה מכניס אותנו בעצם לסוגיה אמריקנית, ואנחנו נחזור גם לסוגיה הפנים-ישראלית, אבל בואו נראה יחד מה שאומר היום ראש הממשלה, על הנשיא טראמפ, על ההחלטה בעניין בית הדין הבינלאומי בהאג, והוא קושר את זה גם לנושא הריבונות ולרמת טראמפ. הנה. טוב, אז אנחנו, ברגע שיהיה לנו את זה, אנחנו... הנה, זה כן, כן, הנה זה פה. אני מבקש לברך תחילה את הנשיא טראמפ ואת מזכיר המדינה פומפאו, על ההחלטה שלהם להטיל סנקציות על בית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג. בית הדין בהאג הוא גוף פוליטי ומוטה שמתעמר בישראל, בארצות הברית ודמוקרטיות אחרות שמכבדות זכויות אדם, בשעה שהוא מתעלם ממדינות שמפירות בסיתונות את זכויות האדם, בראשן כמובן משטר הטרור באיראן. בית הדין ממציא האשמות אבסורדיות נגד מדינת ישראל, כולל הטענה השערורייתית שהימצאותם של יהודים בלב המולדת שלנו מהווה פשע מלחמה. זה נוגד את השכל הישר, זה נוגד את המשפט הבינלאומי מאז ועידת סן רמו לפני 100 שנים, וזה נוגד את הצדק. אני שב ומודה לנשיא טראמפ ולממשל האמריקני על ההתייצבות שלהם לצד האמת והצדק. ואנחנו אכן נתחיל היום צעדים מעשיים להעלות את היישוב רמת טראמפ ברמת הגולן, שעל הריבונות שלה בידי ישראל הכיר הנשיא טראמפ. אוקיי, אז דן דייקר, אנחנו רואים את נתניהו היום קושר לא סתם בין הסיפור של רמת טראמפ ברמת הגולן והריבונות, וכמובן הידידותיות הבאמת בלתי מעורערת של טראמפ כלפי ישראל. אז קודם כל רק נניח את העובדות, כי אתה מכיר היטב את הסוגיה הפנים-אמריקנית. איך האמריקאים עבדו כדי להציג את התוכנית הזאת? עד כמה זה תוכנית אמריקאית ועד כמה זה תוכנית של נתניהו ישראלית? קודם כל, שר, הממשל האמריקאי עשו את השיעורי בית שלהם. הם הסתובבו שנתיים אנשים מאוד איכותיים, כמו עורך דין גרינבלט, שהוא נפגש עם כל מדינה ומדינה במזרח התיכון. הוא התייעץ גם עם גורמים, כולל במרכז ירושלמי ציבור מדינה, שגריר לשעבר דורי גול, שהוא אחד מהמומחים הגדולים של המזרח התיכון, והם הבינו את האילוצים של מדינת ישראל מבחינת האסטרטגית. וזה לא צירוף מקרים שהתוכנית מתחילה בהחלת הריבונות במקום אולי הכי אסטרטגית לקונסנסוס הישראלי, וזה בקעת הירדן. עכשיו, זה לא צירוף מקרים ששלושה רמטכ"לים לשעבר, אחד שיושב באופוזיציה, משה בוגי יעלון, ושניים שנמצאים ראש ממשלה חליפי גנץ וגם שר החוץ, מסכימים שבקעת הירדן יהיה בידיים של ישראל לנצח. ויש פה עניין מאוד חשוב שאמריקאים הבינו שאף תוכנית כושלת לפני, וזה שש תוכניות מאז 2000, לא הבינו. שבקעת הירדן היא חשובה, נכס אסטרטגי ביטחוני, מדיני, חשוב מאוד למדינת ישראל. אנחנו, ברגע שאנחנו מקבעים את הריבונות שלנו במזרח הארץ, אנחנו שומרים יותר טוב על לב הארץ. עד כאן אני צודקת. על לב הארץ ועל כל הערים במערב הארץ. זאת אומרת, כן. מי שיושב בגב ההר, הוא שולט על מה שקורה בשדה תעופה בן גוריון, וכל השפלה. כן. אז לכן ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, הבין, כמו שממשל טראמפ הבינו, שישראל חייבת לקחת לידיים את הביטחון הלאומי שלה, מבחינת החלת הריבונות, בדיוק בגלל מה שראינו עכשיו במסך. וזה שאם מישהו קורא, ואני כתבתי עם אנטטל קובה וסר, בדיוק על ההחלטה של בן סודה, של פטו בן סודה, של בית משפט בינלאומי לפלילים,
יש שם התנגדות מוחלטת לזכויות הבסיסיות הישראליות על מדינה, על ארץ ישראל. Okay. הבסיסיות. וזה למה הם תותח לתא. עכשיו אני אשאל את שניכם. מה שאנחנו רואים שקורה פה, זה שגם שניכם בעצם, אדונים מכובדים שיושבים כאן, תומכים בהחלת ריבונות, מבקשים שישראל סוף סוף תשנה את הסיטואציה המשפטית המדינית ביהודה ושומרון, ומתנגדים למדינה פלסטינית. אני שומעת נכון בין השורות? מתנגדים למדינה פלסטינית או אישות פלסטינית שיכול לאיים אסטרטגית או קיומית על מדינת ישראל. אתה מתנגד לחלוטין למדינה פלסטינית? תראי, אני חושב שמדינה פלסטינית תקום רק לאחר שהפלסטינים ימלאו כל כך הרבה תנאים לקראת הכרזה על מדינה פלסטינית, כך שאני לא יודע אם זה בכלל יהיה אפשרי. אז אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, ואנחנו כבר ראינו בכמה וכמה הזדמנויות, שבהם חשבנו שאם רק אנחנו ניתן, נאפשר, נחתום, כן, וכולי, אז הפלסטינים באמת יבינו שמוטב להם לחיות איתנו בשלום, ולקבל את השטחים שאנחנו נותנים להם. זה לא קרה, פעם אחר פעם. הסכמי אוסלו, זה לא קרה. ההתנתקות מגוש קטיף, זה לא קרה. למה אנחנו עדיין בתוך הרעיון הזה של תהליכי שלום לא יכולים להגיד, סטופ, אנחנו מכילים ריבונות או לא מכילים ריבונות, כפי שעשינו ברמת הגולן, מבלי לכרוך את זה בעול הזה שנקרא מדינה פלסטין, שעלולה להיות מדינת טרור? תראי, אנחנו במידה רבה סומכים על הפלסטינים, שהם לא ירצו לעשות הסכם שלום באיזשהו תנאי עם ישראל, משום שצריך לומר ביושר שהפלסטינים לא זזו סנטימטר אחד מאז תום מלחמת ששת הימים. הם רוצים מדינה בגבולות 1967, ונדמה לי ש110 או משהו כזה, חברי כנסת, בוודאי היו מתנגדים לנושא הזה. כך שכל העניין הזה של הקמת מדינה פלסטינית, זה במידה מסוימת נראה עכשיו כפטה מורגנה, כאיזשהו חלום ש... ספק אם הוא יתגשם. אבל דן, אתה אמרת, ואני חושבת שלא סתם, אני מתנגד למדינה פלסטינית כזאת שתאיים על, על, על ביטחון מדינת ישראל. יכול להיות שאנחנו פשוט מאפשרים צעד אחד בדרך ל, גם אם אנחנו מקווים שזה לא יקרה. אני חושב שיעקב אמר משהו מאוד חשוב, בין הרבה דברים שהוא אמר שחשוב, וזה שיש את הביטוי בעברית, ואם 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 ואם, יש כל כך הרבה תנאים, של האמריקאים הבינו שבעצם הרשות הפלסטינאית ברשות פתח הם חייבים להפוך להיות בין דנמרק לקנדה כדי לרצות את 5 או 6 או 7 תנאים המוקדמים שמתנגד לחלוטין לתרבות הפוליטית של אש"ף ושל פתח. אז בוא רגע נוריד את המסכות. מה שאתה אומר זה שאנחנו עושים טריק לפלסטינים, הם פחות צופים בנו מנתניהו, אז הם לא ישמעו את זה. אנחנו עושים להם טריק, אנחנו לוקחים עכשיו את הריבונות, ואנחנו לא באמת מתכוונים לתת להם מדינה. אני לא מסכים. אז זה דבר שאנחנו יכולים... אני לא מסכים. אנחנו חייבים לראות את הסיטואציה במסגרת של תוכנית אמריקאית לשלום. ולמה אנחנו... את שאלת שאלה מאוד חשובה. למה אנחנו עדיין במשחק הזה? מכיוון שמאז 1993, ישראל, במו ידיה, עשו לעצמה דיליקטימציה בינלאומית מדהימה. כל תוכנית ה-BDS, הדיליקטימציה, המלחמה, הלוחמה המדינית נגד ישראל, לא קרה בין 1967 עד 93. רק אחרי 93. ולמה? כי אנחנו אימצנו את הנרטיב של הפלסטינים, של אש"ף בעצם. ולכן ראש הממשלה הבין שהמצב שלנו, אנחנו הכנסנו את עצמנו בפינה הבינלאומית מפינת לגיטימציה. זה אסימטריה. ישראל יש לה אולי זכות קיום עם ביטחון, ולפלסטינים יש להם זכויות. זכויות. עכשיו, ממשל טראמפ, הם הצליחו להפוך את המשוואה הזאת, ועכשיו יש למדינת ישראל זכויות יהודיות מאז 1920, שהכירו הקהילה הבינלאומית, זכות של עם היהודי to reconstitute, זאת המילה. מילה שמופיע שם ב-1920 בוועידת סן רמו, ואז יש מדינת ישראל זכויות, ויש את הפלסטינים זכויות. אז לכן אנחנו חייבים להיות במשחק מסוים
דיפלומטי פוליטית, זה לא טריק, זה אמיתי. הטריק זה שאנחנו משלים את עצמנו שהפלסטינאים ואש"ף בתרבות הפוליטית שלהם, שמתנגד לכל סעיף וכל תנאי שהאמריקאים הציבו, הם יבואו פעם שביעי לאיזשהו הסכמה. אני לא צריכה להזכיר לך, ובטח לא לך, שגם בהסכמי אוסלו, הפלסטינאים הסכימו להרבה מאוד דברים. הם הסכימו לזנוח את דרך הטרור. הם הלכו לקבל פרס נובל באוסלו, לא נשכח, את פעיל השלום הגדול לערפת. כלומר, הם יודעים גם לשחק משחקים. יכול להיות שאנחנו עלולים להסתכן, אבל אנחנו חוזרים לאותה נקודה. אני רוצה להמשיך איתך עוד נקודה. בוא נלך לבגין ברמת הגולן. הייתה לו החלטה ללכת על החלת ריבונות מבלי לשאול אף אחד. כששאלו אותו למה לא עשית את זה בהתייעצות עם האמריקאים, הוא אמר, כי הם לא היו מסכימים. והרבה פעמים כשמדברים על התוכנית הזאת, אומרים, תהיו בן-גוריוניסטים. אז בין בן-גוריון לבגין, עכשיו העמדתי אותך במקום הזה. את מציבה אותי במקומו של טראמפ. גנץ, סליחה. של גנץ, כן. הרבה השתנה. אפשר ללכת לבגיניסטיות? כשבגין המנוח החליט על החלת הריבונות ברמת הגולן, המצב שלנו כלפי ארצות הברית היה שונה לחלוטין. המצב הנוכחי הוא מאוד מאוד מורכב, ואני חושב שהציבור לא כל כך שם לב לכך. יש בעיות אחרות שבצדק מטרידות את מדינת ישראל. כשבגין החליט לספח את רמת הגולן, בארצות הברית הייתה מה שמכונה באנגלית bipartisan policy. זאת אומרת, דמוקרטים ורפובליקנים, בכל הנוגע לישראל, הם הסכימו. ככה עברו כל החוקים שמעניקים לישראל סיוע חוץ וכו' וכו' וכל מיני סיוע בתחום הדיפלומטי. עכשיו זה לא כך. עכשיו זה לא כך. תשימו לב שהדמוקרטים עכשיו בעיצומו של מסע הבחירות, הם לא מחזרים אחר ישראל. הם לא מחזרים אחר ישראל. הם באמת מאוד מאוד עסוקים, וגם עם האלימות שיש שם. זה לא שהם עסוקים, הם עסוקים בעניין אידיאולוגי, שהם מתנגדים לסיפוח, הם מתנגדים לכל נושא ההתנחלויות. הדמוקרטים. הדמוקרטים. ג'ו ביידן, המועמד הדמוקרטי, שהוא, כמו שאמרתי קודם לכן, מוביל בכמה אחוזים על פני טראמפ, אני לא יודע אם זה יישאר עד השלושה בנובמבר או לא, אני לא רוצה להתנבא, אמר שהוא מתנגד לסיפוח. פעם זה היה בלתי יאומן שהדמוקרטים כאילו התנגדו לאיזשהו צעד שישראל עושה. ועכשיו זה מצב מאוד מאוד מורכב, וראש הממשלה צריך ללכת בין הטיפות, מה עוד שהוא חושב שהוא ימשיך לכהן כראש הממשלה, הוא ימשיך להיות במגע עם האמריקנים, ויכול להיות שטראמפ כבר לא יהיה נשיא ארצות הברית. אז הוא צריך להתחשב בכל הנסיבות הלא סימפטיות הללו, כן. לקראת החלת הריבונות בבקעת הירדן. כן. דן, בוא תגיד לי מה האמריקאים רוצים, לאן הם בעצם חותרים? אמריקאים אני, רוצים? אני רק אשלים רק בבקשה, את השאלה. בבקשה. שתי אופציות מבחינתי. אחד, זה איזשהו רצון של קושניר או אחרים להשאיר חותם, להיזכר בדפי ההיסטוריה כמי שהביאו שלום עולמי למזרח התיכון וכו'. או שהם רוצים לעשות פה איזושהי עבודה עבור ישראל, לחשוף את הפלסטינים, להראות שהם סרבני שלום תמידיים וכו' וכו'. אני חושב שהאמריקאים מאוד מאמינים בתוכנית הזאת, שנקרא Peace to Prosperity, שלום לסגשוג. והאמת היא, הם מאמינים שאם הפלסטינאים מאמצים או מחליטים לקבל שכל ישר, הם מבינים שהם יכולים להיות סטארט-אפ ניישן של המזרח התיכון, 50 מיליארד דולר, אמיתי, לא סתם. הם גם, האמריקאים גם מאוד מבקשים תיאום עם ישראל. זאת אומרת, זה שיש הבנה שישראל שמקבל את התוכנית על עצמה, יכול להחיל ריבונות במקומות מסוימים שיהיה מדינת ישראל לנצח בכל מקרה, כן? שהיום כולל, לשמחתנו, את כל הקהילות היהודיות באיו"ש, וגם בקעת הירדן. מה שהם לא חושבים שזה טריק, באמת לא חושבים שזה טריק, והם דורשים תיאום מוחלט עם ישראל, וישראל לא תעשה שום דבר בלי אישור של ממשל טראמפ. לפני שאני נפרדת ממך, אני רוצה
רוצה עוד מילה אישית שלך. אתה תושב אפרת. כן, אכן כן. יש אזורים ביהודה ושומרון שמאוד ירוויחו מהתוכנית הזאת, ויש יישובים אחרים שהם הופכים להיות מובלעות. ועכשיו ברמה האישית, איפה זה שם אותך? זה שם אותי באותו מקום שזה שם עודד רביבי. אני תומך במתווה. אני חושב שמישהו שהוא סטודנט של המזרח תיכון, שכל עוד שאשף ופתח בראש הפירמידה של הפלסטינאים, אין סיכוי בעולם שהם יגיעו להכרה בסיסית של מדינת ישראל, מדינת לאום העם היהודי, ולשום, כמו שהם חבלו פעם אחרי פעם אחרי פעם, הם כבר עשו BDS לרב הסעודי ולבחריינים במאי 2019. לכן אני חושב שזה, כמו ב-1947, דוד בן גוריון קיבל החלטה קשה, ישראל מקוטעת ומדינה קטנה ולא פתוחה בלי ירושלים, הוא הלך על זה. בוא נראה איפה אנחנו נמצאים היום. ככה אני חושב, זה הזדמנות להחיל ריבונות במקומות מאוד חשובים לעם היהודי ולמדינת ישראל, וצריך לקחת אותו ולקחת את הסיכוי מול הסיכון שאנחנו נצליח עוד פעם. דן דייקר, תודה רבה שהיית איתי הערב. מר חימיר, אתה נשאר איתי כאן? הולך? אפשר להעיר עוד הערה בקשר לנושא. אפשר להעיר עוד הערה, ברור. אני חושב שלא הזכרנו את העמדה של איחוד האמירויות במפרץ. אנחנו שמענו בכיר של איחוד האמירויות, הוא מכהן אומנם בוושינגטון, שבמאמר מיוחד לידיעות אחרונות הוא הזהיר את ישראל מפני שיבוש בלשון המעטה של היחסים שנרקמים כבר מעל השולחן בין ישראל לבין האמירויות. שזה עוד דבר גדול שהאמריקאים הצליחו להכניס אותם לתוך הסיפור הזה, ואתה אומר זאת גם הזדמנות גדולה. זה הישג גדול של ראש הממשלה. כן. צריך לשמור אותו. ושלא נשכח, למרות שאותו עזרה, אותה מדינה שלח מטוס שהנחת פה לפני כמה ימים, במודעות מוחלטת על מה שהולך להיות. כן. אוקיי, דן דייקר, חוקר בכיר במרכז ירושלמי לענייני ציבור ומדינה. תודה רבה שוב. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו ליפו, שם מתכננים הרחבת האירועים האלימים בעקבות מחלוקת שיש ביפו בין העירייה שמבקשת להקים מעון לדרי רחוב על תחומים שהיה בהם בית קברות מוסלמי, לבין התנועה האסלאמית, המועצה האסלאמית בעיר, והלל ביטון רוזן נמצא שם. שלום. שלום שרה, צהריים טובים. אנחנו נמצאים כאן מאחורי מגדל השעון ביפו, בסמוך לאותו שטח שעיריית תל אביב באמת רוצה להקים עליו מעון לחוסים. שם ככל הנראה, על פי התושבים המוסלמים, קיים בית קברות עתיק מוסלמי. אותו הם מסרבים שיפנו, למרות שבית המשפט התיר לעיריית תל אביב יפו לבנות על השטח את המעון חוסים. בימים האחרונים היו כאן מספר התפרעויות ערביות של חלק מהתושבים המוסלמים ביפו. המשטרה עצרה נערים צעירים, קטינים, בגילי ה-13 וה-15, בנוסף להם גם יותר צעירים בגירים בגילי ה-23-19, כולם היו בידיהם עם חומרי תבערה והיו מעורבים בהפרות סדר. כוחות רבים נמצאים כאן, גם של שיטור וגם כוחות עירוניים, במיוחד מחוץ לאותו שטח בו עיריית תל אביב יפו רוצה להקים את המעון לחוסים. התושבים פה ביפו שאנחנו מדברים איתם אומרים לנו, אם זה היה בית קברות יהודי לא היו מפנים אותו, מדובר על כבוד המת, חלק מהקרובים שלנו קבורים כאן, איך העירייה עושה לנו את זה? סך הכל מדובר במעון לחוסים, לא חסר מקומות חליפויים. וכמובן משטרת ישראל מוסרת, שקט יענה בשקט, במידה ולא יהיה מחאה אלימה, כך גם אנחנו נפעל להרגעת הרוחות. במידה ויחזרו האירועים האלימים, אנחנו ערוכים להגיב בהתאם. עד כאן מיפו, שרה, אנחנו מחזירים את השידור בחזרה אלייך. תודה, אלל, ואתה עוקב שם. אם יהיו התפתחויות נוספות, כמובן שתעדכן. תודה רבה.
אנחנו לעניינים המשפטיים, בסוף השבוע איילה חסון, העיתונאית הוותיקה והמעורכת, הטילה פצצה חדשה בענייני מנדלבליט, אחרי שהיא כבר חשפה תוכן של הקלטות שלו עם אשכנזי. עכשיו היא חושפת שמנדלבליט בעצם ביקש לשנות את עילת סגירת התיק כנגדו, מחוסר ראיות לחוסר אשמה, דבר שלא הובא לידיעתם של מי שהיה צריך לאשר את המינוי שלו. בעניין הזה מצטרפת אלינו איילת כהנא, הכתבת המשפטית של מקור ראשון, שלום. שלום, שרה. אז בואי תני לנו קודם כל את השתלשלות הדברים. כן, אז צריך באמת קצת לדייק אולי את הסיפור הזה, מכיוון שבאמת בסופו של דבר, גם מהתוכן הדברים שפרסמה איילה חסון בסוף השבוע, וגם פרסומים שכבר הופיעו ביום שישי, וגם כמובן לאחר החשיפה של איילה חסון, מראים למעשה שאותם פרקליטים, גם שי ניצן, גם טוני גולדנברג, גם מומי למברגר, ודן אלדד, שישבו כולם בהתייעצות עם מי שהיה היועץ המשפטי דאז, יהודה ויינשטיין, וטוענים למעשה שאומנם אין הצדקה, שהניצן טוען, אין הצדקה אולי לסגור את התיק מכלל חוסר אשמה, ואולי בהקשר הזה עמדתו, כך הוא כותב באותו מייל שפורסם, קרובה יותר לעמדה שטוענת כי יש לסגור את התיק מחוסר ראיות, אבל עדיין גם הוא, גם אותה טוני גולדנברג, חושבים שיש לסגור את התיק הזה, עילת הסגירה צריכה להיות ממכלול הנסיבות שלא עולה לכדי באמת הצדקה להעמדה לדין פלילי, כלומר, מה שמשתמע מהדברים הללו, שבאמת התיק לא נסגר מחוסר אשמה, אבל הוא גם לא נסגר בסופו של דבר מחוסר ראיות, אלא נסגר מהסיבה שלא ראו צורך ועניין להעמיד את מנדלבליט לדין פלילי בנושא הזה. בואי נסביר רק את העניין המשפטי הפשוט. כמובן שלכל אדם עדיף שיסגר תיק נגדו. נכון. אז פשוט מחוסר מאוד אשמה ולא בגלל נכון, חוסר ראיות. פשוט מאוד חוסר אשמה מנקה את האדם מכלל אשמה, אין אפילו ראיות שתומכות באיזושהי אשמה, כלומר הבן אדם הזה נקי ושמו לא מוכתם, דבר שמאוד יכול לעזור לו בהמשך הדרך, אם הוא רוצה להתמנות ליועץ המשפטי לממשלה, או בהמשך אפילו לשופט בבית המשפט העליון. חוסר ראיות לעומת זאת זה שהראיות לא מספיקות כדי לתמוך באמת בהעמדה לדין, ואז זה כן יוצר איזשהו קטע שיכול לעמוד באוחריו של אותו מועמד. אז יעקב אחימר, אני רוצה לשאול אותך, באמת כמי שמכיר הרבה מאוד שנים את המערכת הפוליטית, דבר כזה, בקשה כזאת של מנדלבליט, הייתה צריכה לבוא לידיעת הציבור? קודם כל, הייתה צריכה לבוא לידיעת כל הנוגעים בדבר. נכון. בראש ובראשונה, אני לא יודע אם זה היה צריך לבוא לידיעת הציבור או לא, אבל בכל ה הדיונים שבמערכת המשפטית, זה מידע שהיה צריך להיות משותף לרבים ולא היה צריך להעלים את זה בראש וראשונה מהבחירים במערכת המשפטית. לידיעת הציבור אני חושב שכן, אם כי עד לאחרונה אני חושב שהעניינים הפנימיים בתוך המערכת המשפטית, כל האירועים, הם לא היו ידועים כל כך לציבור והוא גם לא כל כך התעניין בהם. אבל מכיוון שקם דור, סליחה על ההגזמה, של כתבים שעוסקים בענייני המשפט במלוא החריצות ונוברים בתוך המסדרונות של בתי המשפט ושל משרד המשפטים וכולי, אז כל תקלה כזאת היא הופכת לאירוע. אבל לבד מזאת אני רוצה לומר, היו יותר מדי אירועים בחודשים האחרונים או אפילו בשנים האחרונות שקשורים במערכת המשפטית. והוטלו ספקות בכל מיני הסדרים, כן פסקת התגברות או לא פסקת התגברות. כלומר, שבמקרה שבגץ מחליט לפסול את אחד מחוקי הכנסת, אז הכנסת תצביע מחדש על אותו חוק, אבל ברוב הרבה יותר גדול, ותתגבר על המכשלה הזאת של בגץ. אבל היו גם דיווחים, למשל בסוף השבוע הזה, על כל מיני ניגודי אינטרסים של שופטי בית המשפט העליון, שהבן של זאת הוא עושה סטאז' ומתמחה אצל השופטת ההיא שהיא חברה שלו. כמו שאמר אהרון ברק, משפחה. משפחה. הוא אמר גם הכל שפיט. זאת אומרת, קודם כל, וגם צריך לעיין בסקרים, בית המשפט, סליחה, המערכת המשפטית, היא לא נהנית
מרוב של אמון הציבור. אמון הציבור, נדמה לי שלפי הסקר האחרון שאני ראיתי רק 62%, אני מקווה שאני לא טועה במספר, נותן אמון במערכת המשפטית, שזה בעיניי זה ממצא נורא והיום. נכון, והסיפור הזה רק עוד יותר פוגע באמינות, אבל אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו נדבר על זה, וכמו שאתה אומר שכתבים יביאו את הדברים, אני רוצה לצרף אלינו את עורך הדין פיני פישלר ממייסדי תנועת אומץ, יושב ראש משותף של ועדת משטרה של לשכת עורכי הדין. שלום. שלום, שלום, ערב טוב. פיני, בוא קודם כל תסביר לנו מה החומרה שבסיפור שחושפת איילה חסון. למה זאת רעידת אדמה? קודם כל אני מפנה גם את איילה חסון שבוודאי יודעת, וגם את הצופים, להנחיית פרקליט המדינה שי ניצן, סעיף 11, שאומר בשל המשמעויות האמורות ישנה חשיבות רבה לעילת הגניזה. זה לא אומר את איילה חסון ולא אומר פיני פישלר, אלא אומר שי ניצן בעצמו. בבחינת זו עננה, עננה מעל לראשו של אדם שתיק חקירה, תיק פלילי כנגדו נגנז, שלא בעילת חוסר אשמה. בחוסר אשמה אומר חוק סדר הדין הפלילי במפורש למשטרת ישראל, אתם מוחקים כל שיער בבחינת לא דבק באיש רבב. בשתי עילות אחרות, בחוסר ראיות ומה שנקרא פעם חוסר עניין לציבור, שהפעם שינו את זה לגבי היועץ המשפטי לממשלה שנסיבות העניין אינן מצדיקות הליך פלילי, שימו לב, זה כאילו חוסר עניין לציבור, אבסורד שמארץ האבסורדים. כן, ממש זה חוסר עניין לציבור, רק בערוץ 20 בדיוק. המוזרים האלה שזה כן מעניין. אני אספר לכם כמה דברים שלא שמעתם בערוצים אחרים. באותו היום שיהודה ויינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה, גנז את התיק, בסעיף האחרון שלו, סעיף 12, הוא לא מציין את עילת הגניזה, ואז אריה אבנרי, זכרו לברכה, דרש ממני לשלוח באותו היום פקס ליועץ המשפטי לממשלה, ושם כתבתי, אדוני לא מציין את עילת הגניזה. את התשובה לא קיבלנו עד היום. מה הוא כן מציין שם? שהוא נשען או נסמך על המלצת או חוות הדעת של שי ניצן. אז למה לא צירפת את המלצת שי ניצן לחוות הדעת שלך, ואז היום היינו כולנו יודעים מה הייתה עילת הגניזה? כן. זה דבר אחד. עכשיו תראו, אני הולך הפוך. לך היועץ המשפטי לממשלה הנוכחי, תיגש למשטרה ותוציא תדפיס. ואז אנחנו נראה. אם אין לך כלום, אז התדפיס ריק. אבל אם יש לך או חוסר עניין לציבור או חוסר ראיות, אז זה מופיע בתדפיס. והעובדה שהיועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם במקרה ממלא מקום פרקליט המדינה... נגיע לזה. עכשיו אני אלך איתך יותר גרוע. עכשיו הם אומרים, לא נתנו הוראה למשטרה לגבי העילה, מה להזין למחשב של המשטרה. ואז מה קורה? מופיע ליועץ המשפטי לממשלה, לכאורה, מה שנקרא מבד, ממתין לבירור דין, כלומר, תיק פתוח בכל שנות כהונתו, כי איש לא טרח להזין את עילת הגניזה. אז הדבר הזה חמור שבעתיים. עכשיו תקשיבו טוב מה היה כאן. דרך המלך של היועץ המשפטי לממשלה הנוכחי, הייתה בדיוק מה שיהודה ויינשטיין אמר לו. התכבד אדוני, אחרי שפנית אלינו, אלינו זה ולוויינשטיין ולשי ניצן, ודחינו את הבקשה שלך. כולל טלפון שעשינו לז'אק חן, אני לא קיבלתי בחיים טלפון מהם. יש לי גם לקוחות שאני סוגר להם תיקים, הם לא מתקשרים אליי. ואז היה צריך לעשות, וכמו שיהודה ויינשטיין אמר לו, גש ותגיש ערר למחלקת הערערים. יש לך אז 30 יום, היום זה 60 יום, למה לא הגשת? רוצה לומר, אתה היית צריך ללכת כמו כל אדם מן השורה שצופה בנו עכשיו. כל אדם כל פשוט. כל אדם פשוט שאי פעם נפתחה נגדו חקירה, היה רוצה לפנות ולבקש, אם לא אכפת לכם, תסגרו את זה לא מחוסר ראיות, אלא מחוסר אשמה. אלא מחוסר אשמה. אני אוכל לעבוד בכל מקום שאני רוצה, בלי בעיה. נכון, כמו שעשה השופט דנציגר, רצה לחזור לכס המשפט, וטרח שיסגרו לו את התיק בחוסר אשמה, הנה דוגמה הכי טובה. כן, פיני, שים רגע, שים שנייה פסיק, יעקב הכי מהיריתי כאן באולפן, הוא רוצה להגיב, בבקשה. אני רציתי לשאול את חברינו בתל אביב, עורך הדין פישלר, האם הפרשה הזאת בכללה, יש לה השפעה כלשהי על המשפט של ראש הממשלה נתניהו, משום שהיועץ המשפטי, מי שהגיש את כתב האישום נגד נתניהו, עומד במרכז
הפרשה הזאת? איזה השפעה, אם בכלל תהיה על, על, על המשפט? אני מבין, אני מבין את השאלה החשובה שלך, אבל אני, צר לי, אין במתחתי תשובה, אני לא יודע אם יש קשר או אין קשר. למה זעקתי בעצם? בנימין נתניהו לא מעניין אותי כרגע. ממש לא. מי שמעניין אותי כרגע זה האזרח הפשוט, שכנגדו פועלים על פי הספר, ויש לי את הספרים, ויש לי את ההנחיות, ואני מתעסק במחיקת רישומים פליליים. פישטר, אני מזכיר לך, הגיש פעם ראשונה בגץ בשנת 95 על הנושא הכאוב הזה. אז אני פרופסור בתחום. ואני אומר, יעקב אחי מאיר היקר, חס ושלום אם ירצה לשנות עילת גניזה, הוא יפעל לפי הספר. לא יעשו לו הנחות סלב, אתה מסכים איתי? הוא ילך למחלקת הערערים, במידה והפרקליט הסוגר יעמוד איתן על הטעות שהוא עשה, ויגיש ערר. אבל היועץ המשפטי לממשלה, למה לא עשה את זה? כן, למה? אני מכבד מאוד את המאבק שלך, כפי שאתה מבטא אותו כאן, למען האדם הקטן, כפי שהוא מכונה, כינוי די מעליב על כל פנים. לא, האדם מן היישוב. האדם מן היישוב, אוקיי, סליחה. אבל ראש הממשלה הוא לא האדם מעל, הוא לא אדם מן היישוב. לא, לא. הוא אדם שעומד בראש היישוב. אז והיועץ כול... המשפטי לממשלה קשור עמו. נכון, נכון. אני מזכיר לך שהיו עתירות שיש ניגוד עניינים של יועץ משפטי לממשלה, שרק קמה הכיסא של מזכיר הממשלה, מה פתאום אחרי יומיים או שלושה או חמישה הוא כבר הופך להיות יועץ משפטי. גם אומץ פה הייתה בעתירה, ואיכות השלטון, זו הרצאה דברים שלמה. אבל אנחנו לא עוסקים בכך. אנחנו אומרים שהכל שווים בפני החוק. רוצה לומר שאדם שיש נגדו עילת סגירה כזו או אחרת פוגענית, יש לו את דרך המלך. מדוע, תשמע טוב, ז'ק חן קיבל טלפון משי ניצן. למה פישטר לא מקבל טלפון כזה? למה אין זחד או תרשומת על השיחה הזאת? הלא זה דברים אלמנטריים של עובדי ציבור. מקום בו פרקליט מתקשר לפרקליט של חשוד שהיה אך לרגע ואומר לו דברים, אז אתה צריך לתעד את זה. זה לא הולך שאנחנו מתקשרים סחבקיאדה בטלפון. ונוסיף לכך את העובדה שבסופו של דבר, עכשיו מנדלבליט הוא זה שהיה אחראי על שי ניצן, כך שכל הדברים... הבוס שלו. כן, הבוס שלו. אחרי שקיבלת כל כך הרבה תשובות שליליות, אתה מחכה חודשיים, שלושה, שישה, שמונה שנה, ואז אתה אומר לשי ניצן, שעובד כמה חדרים ממך קומה למעלה או למטה, לא חשוב, ואומר לו, תשמע, אני רוצה לשנות את עילת הגניזה, יעקב אחי מאיר היקר, יש פה מצב של ניגוד עניינים, של בוס וכפוף. משהו פה לא תקין, לא בסדר. כן, אני רוצה, ילד כהנה, כאן הכתבת המשפטית של מקור ראשון, להתייחס, בבקשה. כן, אז באמת, עורך הדין פישלר, עולות באמת כמה שאלות, גם מהדברים שהזכרת. אחד, למי למעשה היה צריך לפנות היועץ המשפטי לממשלה, למחלקת הערערים בירושלים, צלח הדין 29, מול בית המשפט המחוזי. היו גם טענות שעל דברים כאלה גם פונים לבגץ, ומה שמביא אותי... רגע, את שואלת, אז אני עונה. כן. קודם כל, יש סדר בדברים. קודם כל פונים למחלקת הערעים, זו מחלקת גדולה מאוד, מאוד גדולה, עמוסה אגב בעבודה, עם המון מתמחים, והיה והתשובה היא שלילית, ומחלקת, ואנחנו מקבלים תשובות כאלה, גם חיוביות וגם שליליות. הדרך האחרונה היא בגץ. הדרך האחרונה. אבל תשימו לב, תכף תגידו לי, אבל השופט סולברג אמר ש... בדיוק, זה שאל... אותו בגץ שבסופו של דבר הכריע שהעילת הגניזה, העילה לסגירת הגניזה, לא הייתה מהותית לפסק הדין, שבסופו של דבר מצא אותו נקי מכל רבב. נכון, אני מזכיר לך רק דבר אחד. עלייה וקוץ בה, בפני השופט סולברג ובערכאות הקודמות של בגד, לא היה עתיק וחומר החקירה. לכן אני לא יודע על מה הם נסמכו. אוקיי. הם נסמכו על איזה הכרזה לפרוטוקול או משהו. חברים, לפני שאת אתם ממש נכנסים לנבחי הדברים שעורכי דין מבינים ויכולים לדבר עליהם וכתבים משפטיים, אני רוצה רגע לשאול שאלה תקשורתית. אבל קשה. אנחנו מדברים על חתיכת פצצה, ראיתי שמישהי כתבה שזה הווטרגייט של, של ישראל. בכל מקרה, לא משנה, יש פה אירוע משמעותי שצריך להטריד ולפחות להיות דיון בחדשות. אנחנו ראינו, אנחנו עוקבים אחרי זה, איילה חסון הביאה את הסיפור הזה, לא היה אחר כך סטיטאפ באולפן, מה שנקרא, כדי קצת להגדיל את זה. וערוץ 12 לא ראיתי התייחסות, בישראל היום הייתה התייחסות בידיעות אחרונות, לא הייתה התייחסות בוויינט, לא הייתה התייחסות. מה קורה פה? הכל פוזיציה? יעקב. קודם כל רציתי להגיד שאני מכיר את עבודתה של איילה חסון,
אני חושב... אי אלו שנים, שלא לומר, אני חושב עשרות בשנים, עבדנו יחד בערוץ הראשון, זיכרונו לברכה, ולא רק אני, אבל אני חושב שחלק גדול מהציבור העריך את העבודה שלה ואת האינפורמציה החשובה שהיא הביאה. שנית, אני רוצה לומר לך דבר שעדיין לא נשמע במקומותינו, שהוא לקהיליית העיתונאים ואנשי התקשורת יש להם אינטרסים. רוצה לומר... אני אעשה את עצמי מופתעת. כן, יש להם אינטרסים. זאת אומרת, חלקם רוצים בהפלתו של נתניהו. חלקם, אני חושב שהם המיעוט, לא המיעוט בציבור, אבל המיעוט בקרב קהיליית העיתונאים, רוצים בהמשך כהונתו של נתניהו. ומכיוון שמנדלבליט הסתבך כאן, מגיש כתב האישום נגד נתניהו, אז מוטב לא לפגוע בתדמיתו או בדמותו של מנדלבליט, משום שאנחנו שרוצים בהפלתו של נתניהו, רוצים שהתביעה בראשותו של מנדלבליט תמשיך בעבודתה וימשך המשפט ולא יוטל שום צל על המשך הדיונים המשפטיים. אני מנסה לעמוד על הלך המחשבה של הגוף הזה שרוצה בהמשך כהונתו של מנדלבליט והפלתו של נתניהו. אבל אגב, זה רק שנוח לו, הוא רוצה בהמשך כהונתו של מנדלבליט, כי אם אנחנו זוכרים, אותו ציבור בדיוק הפעיל לחצים בלתי מידתיים על אותו יועץ משפטי לממשלה, לפני שהוא הגיש את כתב האישום על נתניהו. שאז רדפו אחריו לבית כנסת ופגעו בקבר של אבא שלו ועוד. טוב, חברים, היה דיון מאוד מעניין, אני חושבת שתם ולא נשלם, יעקב אחי מאיר, איש התקשורת המוערך, איילת כהנה, כתבת התקשורת, המשפט של מקור ראשון, ועורך הדין פיני פישלר ממייסדי תנועת אומץ, תודה רבה לשלושתכם. תודה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ומצטרף אליי עכשיו קובי פינקלר, הכתב הצבאי שלנו, פרשן צבאי, שלום שלום. שלום שרה. אז אירוע לא מתאים, לא מקובל בחברון, כך נראה על פי התמונות, והרמטכ"ל משבח את אותו חייל גולני שהיה שם, בוא תן לנו רגע תמונה של מה היה שם. כן, אנחנו מדברים על אירוע שמתרחש בליל שבת, כאשר קבוצה של חסידים, כך קוראים להם בגורמי הביטחון השונים, לכל הקבוצות שעליהם דברים. הפסיקו עם נערי גבעות ועברו לחסידים, נכון, או שבאמת הם חסידים? נכון, אני אגיד לך למה, כי הם לבושים בצורה אחרת. אוקיי. Okay. עם נערי הגבעות, עם הכיפות הסרוגות הגדולות, אלה לבושים בצורה אחרת. מגיעים שם כנראה לשבת חברון, אחת מהשבתות. כלומר, הם לא אנשי חברון. לא, הם לא אנשי חברון. אוקיי. Okay. והם מגיעים לשם כדי לפנות לעצמם, כמו שהם אומרים, דרך לכיוון היישוב היהודי בחברון, מאז ימי אברהם אבינו. זה המילים שלהם, לכן אני מסתכל על ההסתכלות, היא מאוד דומה לסיפור נוער הגבוהות. Okay. ואז הם מבחינים סמוך למוצב של צהל, באיזה פלסטיני שהולך שם באישון ערב לילה, הם מתחילים לקלל אותו, ואז הוא מסתובב לאברהם, ממשיך ללכת קצת יותר מהר, זורקים לעברו אבנים, מיידים לעברו חפצים, ואז חייל שהיה שם בעמדה, עושה עבודה מאוד טובה מבחינתו, יוצא לעבר הפלסטיני הזה, עוזר לו לפלס את דרכו, עוזר לו לחלץ את עצמו מן החסידים הללו, ואז החסידים הללו גם תוקפים את לוחמי צה"ל. טוב, אז התמונות באמת פשוט מבישות. אלא אם כן, אנחנו פתאום נגלה שהיה שם סיפור אחר, אבל על פי מה שנראה כרגע זה... אפשר לראות את כל התמונות, אני רואה כאן חלק, אבל קיבלתי את מצלמות ההבטחה שכל האירוע מהשנייה הראשונה ועד השנייה האחרונה, לא בכתי הרמטכ"ל הולך ומדבר על זה. זה לא דבר שהרמטכ"ל בדרך כלל מתייחס אליו. כן, טוב. אז זה השבח באמת לחייל גולני, שככה בתוך כל הסיפור הזה של להיות על המשמר בחברון, עם הרבה מאוד מתח דווקא אל מול טרור ערבי, מצליח לחלץ פלסטינאים. לשנות בעצם את התפיסה. נכון. בוא נדבר על תקציב הביטחון, הקטנצ'יק, שהובא היום לעיונו של שר הביטחון הנכנס גנץ. כן, אנחנו מדברים על תקציב, שימי לב למספרים שאני הולך להגיד לך, 300 מיליארד שקלים.
שום למה דבר, 300 זה מה מיליארד? שיש לי בארנק כרגע. כן, זה יפה. אבל זה תקציב אדיר, אני רוצה להכפיל אותו, אבל זה הולך להיות 600 מיליארד. כיוון שהתקציב הפעם מדובר על 10 שנים, לא רק תקציב של 5 שנים, נכון שהוא נחשב כתרש, תוכנית רב שנתית, תנופה, ל-5 שנים, אבל ההסתכלות של הרמטכ"ל ושל ראש הממשלה נתניהו הוא ל-10 שנים, 20-30, ולכן כאשר מסתכלים על תקציב של 600 מיליארד בבסיס שלו, נתניהו הבטיח להוסיף לו עוד 40 מיליארד שקל, ולכן כאשר מסתכלים על כל המרחב הגדול הזה ועל כל התקציב האדיר הזה, זה דבר שצריך ללמוד אותו. זה קצת משונה, כלומר, במדינה כמו שלנו, שכל הזמן הדברים משתנים, מצד אחד זה טוב לקבע יסודות כאלה שהרמטכ"ל יודע עם מה יש לו לעבוד, שר הביטחון יודע עם מה יש לו לעבוד, מצד שני, 10 שנים קדימה, לך תדע מה יהיה פה. נכון, אבל בעשר שנים לא מדובר על הדברים הקטנים, לא מדובר על המשקפת הקטנה ולא מדובר על הקליה, מדובר על המסה הגדולה, כמו למשל, האם לקחת את מטוסי האדיר, ה-F-35, או לקחת את ה-F-15 חדש. זו דוגמה, מסוק כזה או אחר. זה דבר שלוקח זמן. טנק לבנות אותו, לייצר אותו, לוקח הרבה מאוד זמן. מייצרים נמרים היום. אז יש חטיבה אחת בצהל שיש לה את הנמרים, את אותו רכב נגמש, נושא גיסטון משוריין. זה לוקח הרבה מאוד זמן, צריך להסתכל על זה הרבה מאוד קדימה, ולכן כאשר מביאים את זה לגנץ, למרות שהוא היה רמטכ"ל, ולמרות שהוא מכיר את הצבא, זה צבא אחר, זה צבא חדש, הצבא משתכלל כל העת. ומתי התקציב הזה צריך להיות מאושר? היה צריך, הוא כבר התחיל לעשה לראשון 20, כלומר לפני כמעט חצי שנה, אבל עד אשר יאשרו אותו, ייקח עוד כנראה 3-4 חודשים. איכשהו תמיד כל משרדי הממשלה נענקים תחת הנטל, ובמשרד הביטחון מצליחים להגיע עד השקל האחרון, פלוס איזו תוספת קטנה שהם מקבלים. זה הכוונה של אביב כוכבי, כן. כן, זה אין מה לעשות, עם זה אנחנו חיים. דבר אחרון בענייני הביטחון, ואנחנו נשמור אותך למשהו נחמד לאחרי ההפסקה. צהל ממשיך עם פעולות, מה שנקרא, מכסח הדשא, כל אירוע טרור או גורמי טרור שמנסים להרים ראש, יש הורדה שלהם באופן מוקדם. נכון, הם מקווים שיש להם הורדה באופן מוקדם. אחת הדוגמאות הייתה בכך שבשבוע שעבר, פלסטינאים, מאבו דיס, מיידים בקבוקי תבערה לג'יפ של משמר הגבול ולוחמי צה"ל באזור הזה ומעלים אותו באש. אז לכאורה כל התקשורת וכל הרשתות החברתיות סערו וגעשו כיצד זה ייתכן. הצה"ל פעל בשקט, מיפה את המקום הזה, לקח את מעצמות האבטחה, סימן לעצמו את כל האנשים שהיו מעורבים בכך, הגיע לביתם לפנות בוקר, עצר אותם וכרגע הם מאחורי סורג ובריח. קובי פינקר, תודה רבה. אתה לא הולך לשום מקום, כי מיד אחרי ההפסקה אתה הולך לתת לנו המלצה לטיול. מאוד מיוחד. קדימה. אז הפסקה קצרה כבר חוזרים. שבנו אליכם ושוב שלום קובי פינקלר, והפעם בחובעך כמדריך הטיולים של ערוץ 20. אנחנו רוצים לעודד תיירות בארץ, נכון? עכשיו כשכולם לא טסים, לא רק אנחנו, גם משרד התיירות. גם משרד התיירות, ומשרד התיירות יוצא היום בקמפיין להחזיר את כל התיירות של הפנים לטייל ברחבי ישראל. אז לא חוכמה לטייל רק בתל אביב או בירושלים או בחיפה, למרות שהן ערים חשובות. בחרנו דווקא בעיר דרומית. לאן הולכים? בירוחם. אז אני רוצה להקריא לך משפט אחד מחיים חפר בשנת תש"ט. קצת דרומה לבאר שבע, רוח במדבר נושבת, שביל לערבה ירד. אז היום זה כבר לא שביל, זה כביש של 4 מסלולים. אתה מגיע לירוחם, אז בהתחלה יש שם צומת. בצומת הזה אתה יכול לפנות ימינה ולראות את באר ירוחם. הבאר של הגר, זאת ותלך ותתה במדבר באר שבע, שם היא משליחה את הילד שלה, שם היא מתבלבלת. ואז סביב הבאר הזו נבנתה פעילות ענפה. ויטמין C, לקחו לזה שין יוד או סין יוד א', שני אנשים, שני יזמים, תמר וישראל יוקל, לקחו לעצמם, ראיתי את זה בעיניים שלי, יוזמה, דווקא בנגב, אנשים מקסים. נוסעים בדרומה, נוסעים באופניים, הנה כאן בפארק הזה, מדבשים באופניים, מגיעים עד לאגם, השני בגודלו בארץ. כולם חושבים על האגם הכינרת ועל האגם החולה, מסתבר שזה האגם השני בארץ, תכף נראה אותו, ושם לא רק ששבילי מסלולים ושבילי אופניים, אלא פעילות מאוד מיוחדת שם, כולל דגים שיש שם באגם הזה. הנה האופניים שדיבשתי עליהם, ורחבתי עליהם, והגעתי על האגם. שאפשר פשוט לבוא בלי אופניים ולזכור שם? נכון, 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 ממש ככה בצורה הזאת, ואתה מגיע עד לאגם, הנה תהי לך דוגמה בשידור חי, אתה מגיע עד לאגם. אתה רוכב מאוד יפה, כל הכבוד. וזה גשר חדש שבנתה הקק"ל וכל הרשות של ירוחם, בכלל ראשות העיר החדשה שם, טלי יוחנה, עשתה עבודה נהדרת, ואז מסביב לדבר הזה בנו כל מיני יצירות. למשל,
למשל, אחת העבודות היפות שם, מסביב, חוץ מאשר לאגם, ישנם שם פעילויות של סדנאות, כל מיני סוגים של סדנאות מסגנאות שונות. למשל, סדנת צילום. לקחה אותי בחורה אחת, שפשוט יוצאת איתך מעבר לרחוב, ואומרת לך, בוא תסתכל על העצים כאן, בוא תסתכל יפה. על המרחב כאן. אז בעצם מלמדים אותך להשתמש במצלמה שלך, בוא נראה את ליאת אביאלי, אחראית על התיירות שם, שדיברת איתה, הנה. המקום הקסום הזה, מה הוא? המקום הקסום הזה זה אגם פארק ירוחם. זה פארק מדהים עם אגם מרעיב, בעצם סוג של אואזיס בלב מדבר. האגם קיים פה מאז ומתמיד כמעט, מאז שירוחם הוקמה, פחות או יותר. אנחנו רואים אגם שהוא בעצם גם ממי שיטפונות וגם מהמים של המטש, המכון לטיהור שפכים פה, ובעצם יש פה אקולוגיה וסביבה וחיות שיודעות לחיות פה נפלא, והמון המון דגים בפנים. אנחנו תכף נראה גם דייגים שדגים פה, אבל זה אגם שהוא לא לרחצה. בשנים האחרונות ירוחם שמה לעצמה למטרה לפתח את המקום ואת האזור שהוא באמת פנינת חמד, והתחלנו לעשות פה ביצוע בעצם של טיילות, גם מבטון וגם מדקים ופינות ישיבה מרהיבות של אנשים שיכולים לשבת וליהנות ולעשות פיקניק, או פשוט לקחת פה אופניים במרכז שקיים. אפשר גם להתחבר פה למרכז של דוכיפת שקיים, לעבור חוויה של טיבוע ציפורים, ובערבים יש לנו ספארי עקרבים. מעבר לדברים האלו, כבר היום אנחנו מתחילים בהקמה של חניון לילה, קמפינג לילה משודרג, ולמה משודרג? כי תהיה פה חוויה מגוונת, גם של לינה באוהלים גדולים, גם של חדרים קטנים, וגם גלם קמפינג זה נקרא היום בעולם, בעצם אוהלים משודרגים. וואו, איך בא לי. ואם את רוצה אוכל, יש את פרויקט המבשלות, כשר למהדרין בנשים שמבשלות בצורה איכותית, כמובן מקומות... בבתים. בבתים עם תעודת כשרות. ועם אלכוג'ל. ועם אלכוג'ל ומסכה לפני הארוחה, וכמובן מלון אירוס במדבר וגסטאוטים וצימרים, פעילות מבורכת והכל בירוחם, ולא נשכח גם את המטש הגדול. נדע, מי צריך? מי צריך לטוס לחול כשיש לנו ארץ כזאת נפלאה? תודה רבה לך. היא טובה ארץ מאוד מאוד, פרשת השבוע. יפה, אז הכל מתחבר לנו. קובי פינקלר. תודה, שרה. תודה רבה, תודה גם לכם שהייתם איתנו בשעה הזו. אנחנו נשוב ונהיה כאן מחר בשעה 6, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.